פרשנים שבכל פעם שאני אומרת דבר ביקורת, צצים הקולות שאומרים לי, תגידי תודה ותשתקי. תגידי תודה שאת חיה כאן ולא חיה במדינה אחרת, כי מזמן היו עורפים לך את הראש. אני לא אשתוק, כי אני רוצה לדבר עלינו. איך בימים אלה אתם לא מוצאים את הרגע להתמקד בשאלה של ילדיכם, מה יהיה מחר? ואיך השנאה הזאת גרמה לנו לשכוח שהתפקיד שלנו כאזרחים במדינה דמוקרטית הוא לא רק לענות לילדים שלנו שיהיה בסדר, הוא לעמוד על המשמר שיהיה בסדר, ולהילחם שיהיה בסדר, כי אנחנו, כל אחד מאיתנו, הוא שומר הסף של הדמוקרטיה. ואני בוחרת לא לשתוק. כי אדם שותק הוא אזרח שותק ומפוחד. ואזרח שותק ומפוחד הוא לא רלוונטי. ואני לא מוכנה להיות לא רלוונטית במדינה שלי, בבית שלי, בעתיד שלי, בעתיד שלנו.